הצחוק שלכם. כתבה ריקי זקן. מה משמח יותר מגלידה? הצחוק שלכם. מה מתגלגל יותר מכדור? הצחוק שלכם. מה מתוק יותר מסוכריה? הצחוק שלכם. מה מחמם ביום של שלג? הצחוק שלכם. מה מצנן כאשר השמש יוקדת? הצחוק שלכם. מה גדול יותר מהים? הצחוק שלכם המושלם. מה חמוד יותר מפרפר המעופף סביבכם? הצחוק שלכם. מה נעים שיש הרבה ולא נגמר? הצחוק שלכם המאושר. אז אל תפסיקו לצחוק היום וגם מחר.